הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם בזוהר החדש בראשית, עמודים קוף סמך ת' עד קוף עין א', שור 57. אנחנו ממשיכים בעזרת השם את השור יקרבו המים. ראינו שהיה פה נס. במה שכתוב, עורכה הארץ על המים, וראינו גם את המעשה שאמר את הדבר המופלא רבי שמעון לרבי פנחס, שנתן לו פירוש על הרהור ליבו, שבהרהור ליבו היה מסתכל במה שאמר יחזקאל ואשמע כל כנפיהם ככל מים רבים. שלכאורה שכל מים רבים ושכל שדי הם שווים זה לזה, שכתוב ואשמע כל כנפיהם ככל מים רבים ככל שדי. ולא הבין רבי פנחס, ערער בליבו, תמה בליבו, כיצד זה יכול להיות? ופרש רבי שמעון שכשמתאספים בקיבוץ המלאכים במעשיהם, מיכאל גבריאל, אוראל ורפאל, זה קולות, זה קול מלאכים רבים. אז קול הרקיע זה קול נסיעתם של כל המלאכים הרבים העליונים, שנקראים אלף אלפים וריבי רבבות. וכולם כאותו קול של אותו משגיח עליון, דהיינו, מתת. וזה הכל האחד שהוא מושרת לפני המלך העליון. שמע דברים אלה, רבי פנחס, ובואו נראה איך הגיב, עוד תף צדי ה'. בחר רבי פנחס ואמר, בקלידה דקלדיטין, גליפין דעמיד נטו זריטה, אחד מסטלקין הוויתה, במטו מנח אשלים פסוקה. בחר רבי פנחס מרוב התפעלות ואמר, במפתח העמקים נפתחים אוצרות החתומים. כשיש לו את המפתח לחדור לעומקים, שם נפתחים אוצרות חתומים, כלומר שרבי שמעון הוא כמו מפתח הפותח כל דבר עומק וכל הסודות החתומים שאי אפשר לגלותם. וכאשר המלאכים עולים, היית, ועל כן אתה יודע סודם. בעצם, במה מתפעל רבי פנחס? במדרגה הגבוהה של רבי שמעון, כי רק במדרגה הגבוהה בעצומה כזאת, אפשר לומר את הדברים האלה. וכאשר המלאכים עולים, היית, ועל כן אתה יודע סודם. בבקשה ממך, השלם הפסוק. דיינו, תמשיך לומר את הפירוש על המשך הפסוק, שהמשך הפסוק הוא כל המולה ככל מחנה. בואו נראה מה המשיך לפרש רבי שמעון על הפסוק, תף צדי וב. עוד תף צדי וב. אמר כל המולה ככל מחנה. מהי כל המולה? חתנינן, אחד משבחן לקודש ברוך הוא, כל מילה דיינון משבחים כמה, כמילה דתושבחתה דמשריתה דישראל. כד משבחן לאלה תתה. אמר רבי שמעון, כל המולה ככל מחנה. המשך הפסוק. שואל, מהו כל המולה ככל מחנה? כך עונה, כך למדנו. כאשר המלאכים משבחים לקדוש ברוך הוא, כל מילה שהם משבחים לפניו, היא כמילה של התשבחות של מחנה ישראל, שמשבחים אותו למטה. וזה שכתוב,
כל המולה של המלאכים ככל מחנה ישראל, שיש קשר או דומה כל ההמולה של המלאכים למעלה, כמו כל של מחנה ישראל, לא של כל האנושות, דווקא של מחנה ישראל. המשך הפסוק, תו צדיבר, תו צדיזיין, סליחה. עוד תו צדיזיין, בעומדם תרפנה כנפיהן, אי בעומדם כמו עמדו ולא ענו עוד. דך עדיין משאיר יתה די ישראל המשבחין ליקוד שברכו לטאטה, מיד תרפנה כנפן. מתרפן חילאון דה כנופיה קדישה, ולת לאו חילה לשבחת ושבחתה שלמתה כמה. המלאכים זה הכוחות שיש למעלה, שבטבעם הם עוזרים לעם ישראל. אולם כשעם ישראל חוטא, אז המלאכים מאבדים את הכוח לעזור לעם ישראל. כתוב, בעומדם תרפנה כנפיהם. בעומדם של מי? בעומדם זה פירושו בעומדם מלשבח, כמו עמדו ולא ענו. מדוע? למה שהמלאכים לא ישבחו? אומר, כשמחנה ישראל אינם משבחים לקדוש ברוך הוא למטה, מיד תרפנה המלאכים כנפיהם למעלה. כי רפה כוחם של הקבוצה הקדושה של המלאכים, ואין להם כוח לשבח. תשבחה שלמה לפניו. זאת אומרת שהגדלות של הכוח של המלאכים תלויה בביקוש או בשבח שבא מלמטה. ולכן כל אחד ראוי לראות את הכוח למטה, ועם הכוח למטה לעבוד כדי שיהיה כוח גם במופשט. לעתים בן אדם עושה עבודה מאוד גדולה של מעשה, ואז שוכח לשבח ומשבח רק את עצמו במקום את השם, ומאבד מהכוחות שלו. כי הגאווה העצמית הזאת, לי כוחי ואני עשיתיני, מזיקה לו לאדם. עוד תו צדי חטא. עוד תו צדי חטא. ועוד קרא אחר דמסייע לעיד, הכתיב, ויהי קול מעל הרקיע אשר על ראשם וגומר. ויהי קול זה קולו של יעקב. כשמרבין בתפילה להיכן סלקה, מעל הרקיע אשר על ראשם של חיות, ששם מונחת תפילתה של צדיקים. ועוד מקרא אחר המסייע לזה. אומר רבי שמעון, שכתוב, ויהי קול מעל הרקיע אשר על ראשם וגומר. ויהי קול, אומר, זה קולו של יעקב. כשמרבים בתפילה, שואל, אנה היא עולה? לאן עולה התפילה? עונה, הוא מעל לראשם, מעל הרקיע, אשר על ראשם של החיות, ששם מונחת תפילתם של צדיקים. איפה המקום הזה? מגיע עד כיסא הכבוד. תפילתם של צדיקים, הכוונה היא הביקוש הפנימי של הצדיק, עולה עד כיסא הכבוד. יש אנשים שהקול שלהם מגיע רק עד ביטנם, רק עד תאוותם, רק עד גאוותם. לא יוצא אפילו מהם, הם לא רוצים רק את עצמם. כמה אדם יכול לגדול כשהוא רוצה גם מעבר לעצמו? כי מעבר לעצמו יש אין סוף. כשהוא מצומצם רק בתוך עצמו, הוא במקום מאוד מאוד צר. תו צדי תת. עוד תו צדי תת. כשפוסקים להשמיע קולם ולהתפלל ולקרות בתורה, מה כתיב? בעומדם, כלומר בשתיקותם מהתורה ומן התפילה. תרפנה כנפיהן של החיות כדי כאמרן, אמר להם, מתול כן לתת למשמע מפומח, רוח חוכמתה, שוריה, מושלמה דלילה דייאב בך. אדם יכול לעשות הרבה רעש, הרבה קולות, רק השאלה היא, מה הרעש, מה מקור הרעש שהוא עושה?
כתוב הוא כשפוסקים להשמיע קולם ולהתפלל ולקרות בתורה. מה כתוב? באומדם. זה נקרא באומדם. האדם צריך לעסוק בתורה. כדאי לו לבחור לעסוק בתורה, זה הקשר עם השם. אבל כשהוא פוסק, זה נקרא באומדם. כלומר, בשתיקתם מן התורה ומן התפילה, תרפנה כנפיהם של החיות, כמו שאמרנו. אם הם מדברים, אומרים הרבה, אבל הם מדברים לא בדברי תורה, אז זה פוגע. אמר לו רבי פנחס, בשביל זה באתי לשמוע מפיך. רוח, חוכמה, סדר ושלום של מעלה שנתן בך. המושג סדר ושלום של מעלה, זה אומר שמה שאנחנו אומרים למטה, הוא לא רק בא מאיזושהי הרגשה שלנו, אלא צריך להיות לפי הסדר העליון. וכך אומר רבי פנחס, אתה משבח, אומר לרבי שמעון, אתה משבח בשבח של מעלה, לא סתם שבח. השבח צריך להיות לפי סדר עולמות עליונים. תו קוף. עוד תו קוף. אמר רבי יהודה, יקבעו המים כקו זה שמניחים האומנים לבנות הבניין. שלא יצא חוץ ממנו לכאן ולכאן, כך עשה הקדוש ברוך הוא קו למים, שלא יצאו משפתם לכאן ולכאן. הדא עוד הכתיב, ואומר עד פה תבוא ולא תוסיף. אחרי דבריו של רבי שמעון, אנחנו ממשיכים לשמוע על יקבעו המים. אומר רבי יהודה, יקבעו המים פירושו, יקבעו מלשון קו, כקו זה שמניחים האומנים לבנות בניין. מושכים חוט כזה מלמעלה למטה, או מימין לשמאל. שלא יצא חוץ ממנו לכאן ולכאן, שיהיה קו הבניין, שיהיה קו ישר. עד היום עושים כך. מושכים כזה קו, ועובדים לפי הקו הזה. כך עשה הקדוש ברוך הוא, קו אל המים. שלא יצאו משפתם לכאן ולכאן. זה שכתוב ואומר, עד פה תבוא ולא תוסיף. זה שאמר לעולמו, די. כמו הטבור, עד כאן תבוא ולא תוסיף. לכן, מי שלא מקבל את עולם שדי, דהיינו את שהתגלה לאבות בשם שדי, אם הוא לא מקבל שהשורשים שלו, הם גם צריכים להיות בגבול שצריך לאסור על האדם לצאת מחוץ לגבול של מי שהוא אדם. לפעמים האדם רוצה להיות אלוקה, כמו בלימוד הרשע שראינו. לפעמים אדם רוצה לצאת מחוץ לתחום העבודה שלו בעולם הזה, ואסור לו. לכן כן יש לאסור דברים שלא ראויים ולא מתאימים לאדם. וזה לא מפריע לשבח. הכל דבר בגבול ומידה ובמקום הראוי. תו קוף א'. עוד תו קוף א'. ותן הגבול הגביל הקדוש ברוך הוא לים, ואיזה הוא גבול, רבי אבא אומר, זה החול. דכתיב, אשר שמתי חול, גבול לים. וכשרואים זה החול, חוזרים לאחור, ואינם יוצאים לחוץ, מאותו הקו שנתן להם הקדוש ברוך הוא. ולמדנו, ממשיך רבי יהודה, גבול הגביל הקדוש ברוך הוא את הים. מהו הגבול? רבי אבא אמר, זהו החול שמסביב לים. שכתוב אשר שמתי חול גבול הים. הוא
וכשהגלים רואים את החול הזה, הם חוזרים לאחור ואינם יוצאים לחוץ מאותו הקו שנתן להם הקדוש ברוך הוא, כך באופן רגיל. יש את יום השבת ויום החול, וצריך לעשות הבדלה ביניהם, שהוא קו מפריד. לעתים הגלים רוצים להתפרץ מחוץ לקו, אבל שם קו, הם לא יכולים להתפרץ. וכשהם מתפרצים, זה אומר שנוצר כאוס. תף קוף בית. עוד תף קוף בית. אמר רבי יצחק, בואו ראה כמה הוא יקרא דעל ממאיה. דעה שמיים נטלו שמה מנהון. מים שמיים, ולמה? אמר רבי יצחק, שהוסיף הקדוש ברוך הוא על המים אש, הוא ברא ממנו השמיים, כלומר אש ומים. אמר רבי יצחק, בואו ראה כמה המים הם עיקר העולם, כי הם הרי נותנים את החיות. אבל רוצה להצביע לנו על איזושהי עובדה, ואומר, השמיים לקחו מהם, השם מים, כי שמיים הם אותיות שין מים. ולמה? מים זה חסד, זה מידת השפעה. ולמה נקראים שמיים? אמר רבי יצחק, שהוסיף הקדוש ברוך הוא על המים אש. הוא ברא מהם השמיים. ששמיים זה אש ומים. כי השמיים נעשו מאש ומים. זאת אומרת שהשמיים מכילים בית הפכים. שאש ומים הם בית הפכים. וצריך לעשות שלום ביניהם. שהאש היא מצד שמאל, והמים היא מצד ימין, ואיך עושים שלום ביניהם. השמיים, הרקיע, מחזיק את בית ההפכים, ובזכותו, אם משתמשים בו נכון, באותו מסך, אז אפשר להחזיק את בית ההפכים. גם מצד הבורא שבאדם, וגם מצד הנברא שבאדם. בואו נראה דעות נוספות על עניין השמיים. עוד תף קוף ג' עוד תף קוף ג' אמר רבי יהודה אליו אחי דעה מחביבותה דקמי קודשא בריחו יתברו און שמיים. אמר רבי אלעזר ושפירקה אמר רבי יצחק ולקשיה במיידה אמר רבי יהודה וכך תינדה מהו מים. תינדה עיקרה דמילתה. אומר רבי יהודה, אומר אני רואה את זה אחרת. איך הוא רואה את זה? רבי יהודה אומר אינו כן, כי השמיים נבראו מאהבה לפני הקדוש ברוך. ואם כן, אין בהם אש, שידינים. אמר רבי אלעזר, יפה אמר רבי יצחק, ולא קשה מה שאמר רבי יהודה. וכשתדע מהו מים, תדע עיקר הדבר. לכאורה הם אומרים דברים הפוכים זה לזה. רבי אלעזר אומר, בא ואומר שניכם אומרים נכון, רק צריכים להבין מה זה מים כדי להבין את מה שאמרתם בכלל. מפרש בעל הסולם. קו האמצעי, המייחד הימין והשמאל נקרא שמיים. וקו ימין נקרא מים, וקו שמאל נקרא אש. ולפי שקו אמצעי מייחד, הוא משלים בית הקווים ימין ושמאל שהם מים ואש. על כן, כולל בעצמו את שניהם. יש גם בקו אמצעי בית הבחינות, מים ואש. וזה שכותב רבי יצחק, שעל כן נקרא שמיים. וקרא להרקיע שמיים. משום שהוא אותיות אש ומים. וזה שכותב בשפיר כמה רבי יצחק. דיינו שפיר יפה מה שאמר רבי יצחק. ששמיים נעשו מאש ומים, דיינו שכלול ימין ושמאל שהם אש ומים. עוד אומר וכאן תנדע מהו מים, תנדע עיקר דמילתא.
אם תדע מהו עיקר המים, אז תדע עיקר הדבר. כשתדע ששמיים עושות קו ימין וחסדים, תדע שהם עיקר השמיים. כי השליטה העיקרית בשמיים היא לקו ימין. לא שאין שם קו שמאל, אבל השליטה היא לקו ימין. עוד תו קוף דלת. עוד תו קוף דלת. ואחד את הרבי בא על לקמי רבי יהודה ורבי חיה. אמרו לה, למה לן מר יקרה עד אחד מילה, מאינון רזיני לאין. אמר, אם אחד מילה וטב למן דייה ולליבה למינדה. וכשבא רבי בו, נכנסו לפניו רבי יהודה ורבי חיה. אמרו לו, יאמר לנו, אדוני, עיקר דבר אחד, מלו סודות עליונים. תגלה לנו איזשהו סוד. אמר, אומר דבר אחד, אבל הוא טוב למי שיש לו לב לדעת. מי לא רוצה לדעת? יש אנשים שלא רוצים לדעת. כי אם הדברים שנאמרים לאדם הם דברים שלמשל עבודה והוא עצל, אז הוא לא רוצה לדעת. ואם זה דברים פנימיים, והוא לא רוצה להתאמץ, רוצה לחיות רק מלמעלה, אז הוא לא רוצה לדעת. ולפעמים ליבו לא מוכן, אין לו הכנה נפשית לקבל את הדברים, הוא לא מבין מה מדברים איתו. לפעמים צדיקים אומרים לנו משהו, ואנחנו לא מצליחים להבין מה הם אומרים לנו, וזה לא בעיה שכלית, זה יותר אתגר נפשי שלנו לראות מה הם מדברים. לכן אומר, מאוד יפה, רבי בו, אומר, אני אגיד משהו, אני אגיד סוד, אבל זה טוב רק למי שיש לו לב לדעת. מי שאין לו לב לדעת, אלא הלב שלו הוא רק רדוף אחרי תאווה אישית, הוא לא יבין מה נאמר. תו קופי. עוד תו קופי. אמרין מרי דרזה דמתניתה, דאיימן דבאי למינדה ולהסתכלה בליבה, מחוכמתה דמלכה אלה, אינדה בקדמיתה מהו מים. ומאן דבאי למינדה מהו קרישותה דקורסיה, הסתכל בקיומה דמילתה דכתי, ברית מלח עולמי. ומטרין אלה נסתכל בחוכמתה הקדישה עדי לאלה. בעלי הסוד של המשנה אומרים, כל מי שרוצה לדעת, ולהסתכל בליבו מחוכמת המלך העליון, ידע תחילה מהו מים. דהיינו, ידע מהי מידת החסד, מהי מידת ההשפעה, מהי ההתפשטות, ההתכנסות, העזיבה העצמית, שהכל מתחיל מאברהם אבינו. אם לא יודע את המקום של עזיבת עצמו וללכת מארצו, לבוא לנקודת המים, לא יכול להצליח. ומי שרוצה לדעת מהו הכיפאון שבכיסו, יסתכל בקיום הדבר, שכתוב ברית מלך עולמי, ומשני אלה יסתכל בחוכמה הקדושה של למעלה. דיינו יודע את שני הדברים. תראה קודם כל מהו מים, תראה מהי ברית מלך, ואז תוכל להבין את סודות התורה. מפרש בעל הסולם. המלכות, כשהיא במצב האחוריים, דהיינו חוכמה בלי חסדים, היא דבוקה בקו שמאל דבין. שאז מקבלת חוכמה בלי חסדים. אז נמצאים אורותיה בכיפאון. יש אורות, יש חוכמה, אבל אי אפשר להשתמש בה. שאינם יכולים להעיר. ואחר כך, כשהיא מתתקנת, אותה המלכות, כשהיא מתתקנת מזעיר אנפין, שהוא סוד קו אמצעי, כבר אינה יכולה לקבל חוכמה משמאל דבין, אלא שמקבלת חסדים מזעיר אנפין. למה? כי הוא העליון שלה, והוא נותן חסדים. אמנם,
זה כמובן שהיא הסכימה לבטל עצמה כנגדו, בבחינת מעטי את עצמך, והוא ימשול בך. אז כבר אינה יכולה לקבל חוכמה משמאל דבינה, אלא שמקבלת חסדים מזירנפין. אמנם נשארים בה בחינת הכיפון ממצב האחוריים, שהוא בחינת חוכמה. ונמסים אתה, אותם רעות החוכמה, הוא מתלבשים בחסדים. ובזה נשלמת מבית הבחינות, מחוכמה וחסדים יחדיו. וסוד האורות הנקפאים האלו נקראים גם כן מלח. וזה סוד על קורבנך תקריב מלח. כדי לקבל משם ניצוצי החוכמה ממצב האחוריים, ויהיה הקורבן שלם מחוכמה וחסדים. המלח צריך להישמר. הוא שומר על המקום של החוכמה, אבל משתמשים בו במסורה. הוא לא העניין, לא עושים ארוחה ממלח, אלא ארוחה באה דווקא ממידת ההשפעה. צריכים להסכים לתת את החוכמה, לוותר על הרצון הגדול וללכת בקו אמצעי, גם אם הוא יותר קטן אבל הוא יותר אמיתי. שואלים האם לדעת הכוונה להבדיל? התשובה היא לא. ההבדלה היא קו שמאל. לדעת הכוונה היא לחבר, כי דעת הוא נקרא דעת המחבר. לדעת זה המחבר בין ימין לשמאל. וזה שכותב, מאן דבעי למאן דא, מי שבא לדעת, היינו שרוצה לעורר חוכמה במלכות, ידע בקדמיתא מה הוא מים, ידע לכתחילה מה הוא מים, דהיינו, שידע קודם את מידת החסדים, שיהיה בנפשו, תהיה בנפשו המידה הזאת של מידת החסדים. ומאן דבעי למאן דא, מהו קרישותא דקורסיא? ומי שבא לדעת ולהסתכל במים הקפואים הללו, המלכות נקראת כיסא. כשהיא הייתה במצב האחוריים היו אותה נקפאים. מי שרוצה לבוא לדעת למה המים נקפאו, למה יש לי ואני מרגיש שאני לא יכול להשתמש, למה המורה תמיד בכיתה אומר יש לילד פוטנציאל, הוא רק לא משתמש בו, למה כל אחד מרגיש לעתים שהוא מבוזבז בחיים? אומר, הסתכל בקיום, בקיומה דמילתא. דכתיב ברית מלח עולמי. כי מן האורות הקפואים ניתקן תיקון המלח, שהוא המקיים, הוא משלים כל דבר. ומתרי נעילין משני אלו ממלח, שהוא ניצוצי הכיפאון שנעשו במצב האחוריים, וממים שהם חסדים, הסתכל בחוכמת הקדישא דלילא, שעל ידי התלבשות אורות הקפואים המכונים מלח, בחסדים המכונים מים, מתגלה החוכמה, שזה קו אמצעי. והחוכמה היא בחינת האהבה. לדעת זה לאהוב. בסוד וידע אדם את חווה אשתו. ואם אדם יודע לדעת, זה אומר שהוא יודע לחבר בין החסדים לבין המים הקפואים. שהמים הקבועים הם במקום התאווה, אבל אסור לה לבוא לידי ביטוי אם אין מים, אם אין חסדים, אם אין את ההסכמה לוותר על עצמנו, כמו מידתו של אברהם אבינו. ובודקים אותנו מפעם לפעם. עוד תף קוף וב.
עוד תף קובב. אמר רבי אבא, מן דבאי למינדה עניינה דקיומה דאלמה דן, לינדה עניינה דמילחה. דהתנהג משמשה, דהתמנת חוטא דמראה וינדה מהו, ואיך יתמחה במאיה ויסתכל בחוכמתה. אמר רבי אבא, מי שרוצה לדעת עניין קיום העולם, שהוא המלכות, הנקרא העולם הזה, ידע עניין המלך, שנעשה מן המשמש, שנתמנה תחת אדונו, וידע מהו מלך, ואיך הוא נמחה במים, והסתכל בחוכמה. יש בפי העם, מי ששם הרבה מלח באוכל, שואלים אותו, אתה מאוהב? מאיפה זה בא? כשאדם צריך, מרגיש שיש בו השתוקקות גדולה. כשיש בו השתוקקות גדולה, הוא רוצה טעמים חזקים. והמלח נותן טעמים חזקים, רק השאלה היא, אם הוא יכול להכיל טעמים חזקים בחיים. זה חוכמה, אבל צריך מים בשבילה. המים יכולים להמיס את המלח. כבר נדבר סוד אורות הקפואים במלכות, כשהיא במצב אחוריים. אז משמש אותה מתת, והוא הפועל אז באורות הקפואים שבמלכות, שהוא סוד מלח. וזה שכתוב, לינדה עניין הדמלכה, לדעת את עניין המלך. דהתנהג משמשה, דהתמנה תחות דמראי. שהוא נתקן תחת אותו אדון. שבעת שאורות המלכות הם בסוד המלך, פועל אז המשמש מתת. כשהמלכות חוזרת למצב החסדים, הכוונה היא שהיא מקבלת את, על עצמה שהחסדים הם מעליה. אז נמסים האורות הקפואים בתוך המים שהם חסדים. ושניהם נשלמים יחד להעיר בחוכמה וחסדים. כנ"ל בדיבור הסמוך. זה שכתוב, ואין דמהו ואיך יתמחה במאיה, שידע מהו ואיך הוא נמס במים. ויסתכל בחוכמתה, ויוכל לדעת בחוכמה. דיינו שידע סוד התלבשות החוכמה בחסדים. ואיך זה נעשה? במצב הבית דמלכות. כי במצב א' זה רק מלח, חוכמה בלי חסדים. אם אין מים, איך הוא ימיס את המלח? במצב הבית, שזה מסך דחיריק, קו אמצעי, שכבר חזרה לחסדים, שהוא סוד מים, אז נמס המלח במים, והחוכמה מתגלית. כמובן שצריך מים מספיקים, שיהיו יותר מהמלח. רק אז אפשר להשתמש במלח, כראוי. נעצור כאן, המאמר עוד לא הסתיים. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. ממה הייתה התפעלות של רבי פנחס מרבי שמעון, כפי שמופיע באות תף צדי ה' והלאה?
של אבא, כיצד מפרש רבי שמעון את המשך הפסוק, כל המולה ככל מחנה, בעומדם תרפנה ידם, תרפנה כנפיהם. על מי מדובר ומה זה אומר לנו בעבודת השם? מהו סוד יקבו המים לפי רבי יהודה, כפי המופיע באות תף קוף? ומהו לפי רבי אבא? של אבא, מהי המחלוקת בין רבי יצחק לרבי יהודאי, וכיצד פותרה רבי אלעזר? של אבא, איזה סוד גילה רבי בו לרבי יהודה ורבי חייא, ומה כוונתו באומרו שהוא טוב למי שיש לו לב לדעת? עד כאן היום, תודה רבה.